ולמשחק המרכזי שבו ערכה מכבי נתניה את מכבי חיפה. צוות שידורי החוץ שלנו והשדר ניסים קיוויתי היו היום במגרש בנתניה. כבר הבטיחה לעצמה את אליפות הסיבוב הראשון, אך כמו בשבת השחורה בכפר סבא, היא עדיין בהרכב חסר. שלום תקווה טרם החלים, אל מסדר הפצועים הצטרף ברוך חסן, והקשר דני עציוני מוצהב. אבל יגאל מנחם כשיר לשחק בחוד. ואל מרכז השדה חוזר בן אילם, וזה כבר פלוס גדול. שבעה שערים לזכותו העונה. ב-50 משחקי הליגה שהיו עד עתה בין שתי הקבוצות רשמה מכבי חיפה 21 ניצחונות לעומת 16 לנתניה. האורחים טרם יצאו לגמרי מן המשבר הקשה, אך בקרב השחקנים שוררת הרגשת ביטחון שהתקופה הרעה באמת כבר מאחור. בכל אופן, יכולת ההבקעה חזרה אל זהי ארמלי, יש לו 8 כיבושים העונה. נראה שהפיראטיות שולטת בכל, ללא היתר, ללא זכויות שידור. נמצאת כאן רשת טלוויזיה אמריקנית, הציבה מצלמות במגרש וגם מעל לעמדת השידור שלנו, והיא תנסה להעביר את המשחק הזה לארצות הברית, אבל זכרו, זה ללא רשות. על המשחק מופקד אריה פרוסט. נתניה בצהוב תתקוף את השער שמשמאל. ויש לנו הוצאת חוץ לחיפה. זי, חוץ מלוואר, זי. על עודד, עודד. זהו אהרוני בחילופי מקומות אצל חיפה. בעיטה טובה מסוכנת של אהרוני, כולם ציפו שהוא ימסור אבל הוא החליט לבעוט מרחוק. זה מכוון ליגאל מנחם, הוא נגח אבל מרילי משתלט על הכדור. עכשיו מנחם גבאי עבר יפה את מרילי, הכדור ברח לו לחוץ. ההתקפה הזאת יכולה הייתה להתפתח למשהו מסוכן לחיפה. בן אילם התערב שם. אבריילובסקי, והעבירה היא של שמעון מנחם. כרטיס צהוב לשמעון מנחם. הטיס הצהוב הראשון במשחק על העבירה על דניאל בריילובסקי. בריילובסקי נוגח לאחור. שוב בריילובסקי. ועוד תיקול חריף של שמעון מנחם, ממש באותה נקודה שבה הוא ספג את הכרטיס הצהוב קודם. עכשיו בריילובסקי גם נפגע. ואריה פרוסט עכשיו מתלבט מה לעשות בעצם. אני חושב שהוא מתייחס עכשיו בסלחנות לשמעון מנחם, הוא כבר הוציא לו כרטיס צהוב עוד אחד והוא חייב יהיה להוציא אותו. האם לוי לא השתלט על הכדור בצורה נקייה? גבעול ניסה למצוא את ארמלי ועכשיו אהרוני יתחיל את זה. הנה הבעיטה שלו נחסם על ידי חיים לוי ובלדב מאחור. עכשיו בן אילן, שמעון מנחם, יש לו זמן, יש לו שטח. הנה המסירה שלו בכיוונו של רוני לוי שלא השתלט על הכדור, הבקרת לא הרחיק נקי. שוב רוני לוי, שמעון מנחם, שם על ידי מרילי קצת, ועכשיו הזדמנות למכנס, לא, כן! יגאל מנחם. יגאל מנחם כובש את שערו השלישי העונה. נתניה מובילה 1-0 בדקה ה-19. עודד מכנס פרק את החתק ראשון בביתה שטוחה, חדה,
פגעה בעמוד, חזרה ישר לרגליו של יגאל מנחם, ומול שער חסות לא הייתה לו בעיה. עכשיו ריילובסקי. לא מדויק, ההחלטה הייתה של קורן. לם, רוני לוי. שוב בני לם. יפה, שולח פנימה את מכנס, יש לו שם שני שחקנים למסור אליהם, וגינסבורג מקדים את רוני לוי. יציאה טובה מאוד של השוער הבינלאומי. חיפה יוצאת להתקפה מתפרצת, אבל היא נחסמת על ידי חלפון. טוב, בספסל של חיפה כרגע, הפנים עגומות, דרור קשטן מתוח כהרגלו. מה זה, בלי סיגריה? עכשיו רוני לוי לנתניהו. לא יש שליטה יפה בכדור. מוצא עכשיו את יגאל מנחם לביתה, וכן! 2-0. יגאל מנחם חוזר בגדול. דקה 24, שער שני של יגאל מנחם במשחק רביעי העונה. נשיקות מהאח שמעון. את השער הזה בישל לו רוני לוי בשליטה יפה בכדור במרכז השדה. פתאום מצא אותו משמאל, ויגאל מנחם ברגלו החזקה מכניע את בוני גינסבורג בעזרת העמוד. זהו שלום לוי. משחק של חיפה לא מדויק, הנה רוני. ארמלי, שלום לוי, ועכשיו בעיטה לא מוצלחת של צדוק מלכה מטווח קרוב. הוא היה צריך להכניע בלי ספק את יעקב בלדב בדקה ה-43. הרשת של יעקב אלעדב עדיין נקייה בשל העצירה הטובה שלו, הוא יצא יפה מול הכדור הזה. ארמלי. ואריה פרוסט מסיים מחצית יוצאת מן הכלל למכבי נתניה. שני שערים של יגאל מנחם החוזר מפציעה בדקה ה-19 ובדקה ה-24. מכבי נתניה 2. גינסבורג עם מכבי חיפה 0. חידוש במגרשה הגשום של מכבי נתניה, שני חובבי כדורגל מושבעים, פנינה רוזנבלום וצביקה פיק, מבדרים את הקהל המסתתר עכשיו כמוהם מתחת למטריות. משימה קשה מאוד מוטלת על מכבי חיפה במחצית השנייה, למחוק פער של שני שערים. זה לא קל מול מכבי נתניה בביתה. מלכה, ארוני, ועכשיו רוזנטל. זהו שלום לוי. כדור ברח לו אל קורן. חיים בר מאחור. דניאל, תרוץ, תרוץ! רק בנבחרת הקרק, דניאל. וטעות של חיפה שלא יחליק את הכדור טוב. הנה שמעון מנחם, עכשיו בני לם, אוסמו, עכשיו שוב בני לם, אבל רוזנטל מוציא ממנו את הכדור. וארמלי מקבל מסירה טובה משלום לוי, והכדור בחוץ. זי ארמלי צריך היה לצמק עכשיו ל-2-1. הוא נשלח במסירה ארוכה לשמאל על ידי שלום לוי, והיה לו זמן להשתלט על הכדור בצורה יותר טובה ולהכניע את בלדב. יאללה מנחם, ריילובסקי, והיה שמעון מנחם שהרחיק הפעם. הכדור מגיע לשימי ז'אן, שמאלה ליגאל מנחם.
מעין גבאי מושך משמאל, הנה הוא עכשיו מול השוער, והכדור בעמוד ובחוץ. הזדמנות מצוינת בהתקפה מתפרצת לנתניה. ולבסוף העמוד מסכל את ניסיון ההפקעה של רונן גבאי. ועכשיו בן אילם מפנה את מקומו בדקות האחרונות לדני גואטה מספר 5 בשורות נתניה. רוני לוי מוצא את ז'אן והוא מצליח למסור לגבאי, אבל רוני רוזנטל בא מאחור ועודף את גבאי, מנפנף אותו מן הכדור. השופט פוסק בעיטת 11 מטרים בהחלטיות. ברילי מתווכח איתו, זה לא יעזור. גם קלינגר מצטרף לתחינות אל השופט הבינלאומי, גם שלום לוי. מן הזווית שלנו נראה שאכן רוזנטל בא בהחלטיות ודחף את גבאי. בכל אופן, החלטת השופט הייתה מיידית, הוא היה די קרוב לאירוע. הזדמנות עכשיו ליגאל מנחם לכבוש 3 שער במשחק. סליחה, לא רואי! הלו, הלו, בעל הבית! מכבי נתניה 3, מכבי חיפה 0. ונותרה דקה וחצי לחיפנים לנסות ולהציל את המשחק, אבל כמובן שזה בלתי אפשרי. בעיטה יפה, מדויקת, חזקה של יגאל מנחם, מכניעה את בוני גינסבורג בפעם השלישית היום. ואריה פרוסט אכן מסיים את המשחק, ניצחון מאוד משכנע למכבי נתניה שנחלצה מן התבוסה של השבוע שעבר. גיבור המשחק, לפחות מבחינת השערים, הוא כמובן יגאל מנחם, 3 שער. נתניה אלופת הסיבוב הראשון, יודעת להעריך את הקהל שלה, והקהל כמובן גומל לה. כובש 3 השערים, יגאל מנחם, איננו מתראיין בשבת, אבל יש לנו כאן לראיון נציגים של הדור הצעיר במכבי נתניה, רונן גבאי ורוני לוי. רונן, אתם יצאתם יפה מאוד מן התבוסה של שבת שעברה. כן, אני חושב שהיינו במצב מאוד קשה שבוע שעבר, אחרי התבוסה הקשה בכפר סבא. והשבוע חזרו לנו שתי שחקני מפתח, כמו יגאל מנחם ובן אילם. ואין ספק שזה... ראינו היום מה קרה במגרש. אני משחק היום קשר. אני התחלתי במכבי נתניה, חלוץ מרכזי, במשך הזמן נוסעתי לעמדת הקישור. עכשיו אני משחק קשר, התפקיד שלי גם לעזור להגנה וגם לעזור להתקפה. יש לך שאיפות מעבר לליגה? תראה, אני משחק היום בנבחרת העתודה. ברור שיש שאיפה להתקדם, אבל בשביל זה יש המאמן הלאומי והוא צריך להחליט. ובשולי הניצחון היפה של מכבי נתניה על מכבי חיפה 3-0 והזכייה באליפות החורף, אנחנו מבקשים לציין שבכניסות לחלק משערי המגרש שרר היום אי סדר חמור, למרות מספר הצופים הקטן יחסית שהגיע למשחק. אנו מבקשים להזכיר כאן להתאחדות לכדורגל שזכויות השידור והצילום של משחקי הליגה הלאומית בכדורגל שייכות באופן בלבדי לרשות השידור, וצילום פיראטי של המשחק מכבי נתניה מכבי חיפה על ידי חברה פרטית כמו זה שנעשה היום, ושידור ישיר של משחק ואו חלק מן המשחקים בכל השלום מהווה הפרה בוטה של ההסכם עם רשות השידור.